שלום, שמי ברטוקן דורית יסו, מתמודדת לראשות המועצה מטעם אשדוד 1 בראשות עורך דין צחי אבו. אני בעלת תואר ראשון בחינוך ומשאבי אנוש מאוניברסיטת בר אילן, עוסקת בתחום החינוך לילדים בעלי צרכים מיוחדים. התחלתי את דרכי כרכזת איתור ברשות למלחמה בסמים והתמכרויות. פעלתי למען רווחת הזקן וקידמתי מועדון חברים קשישים בקהילה. הצטרפתי לתנועת אשדוד 1 בראשות עורך דין צחי אבו כדי לפעול למען שילוב בני הקהילה האתיופית בחברה הישראלית והעירונית. באשדוד 1 מצאתי שותפים ערכיים לדעותיי ולהשקפת עולמי, ואני בטוחה ומאמינה שיחד נוכל להוביל לשינוי חברתי ושילוב בני הקהילה בחברה. הגיע צו השעה, הגיע הזמן לקחת אחריות, הגיע הזמן לעשות שינוי. וכדי לעשות שינוי, אני קוראת לכם להצטרף אלינו, אשדוד 1. הגיע הזמן לצאת